הצלם לא צילם את השולחנות באירוע, התזמורת ניגנה שירים שלא רציתם, הקייטרינג שכח שהאירוע היום, הרב התבלבל באולם, הזמנתם 10 סלטים והיו רק 7 על כל שולחן, הזמנתם 6 נגנים והגיעו רק 5. היום נדבר על נושא הספקים באירוע. הספקים הם כל נותני השירות באירוע. אולם, צלם, תזמורת, קייטרינג, רב, עדים, משגיח כשרות, איש סאונד, איש תאורה, החברים שמלווים את החתן והכלה ביום האירוע. חייב להיות סינכרון מלא בין מנהל האירוע מטעמכם לבין כל נותני השירות באירוע. הדבר הראשון, חייבים ליצור קשר עם כל אחד מנותני השירות 3 ימים לפני האירוע. לוודא שכולם יודעים את התאריך ואת מיקום האירוע. לא נעים לגלות שביום האירוע הקייטרינג לא הגיע כי חשב שזה ביום אחר. הדבר השני, לוודא עם כל אחד מנותני השירות מתי הוא מגיע לאולם ביום האירוע. קרו מקרים שהמעצבת הגיעה לעצב שולחנות, אך הקייטרינג עדיין לא ערך אותם. או איש סאונד של התזמורת שהגיע להרכיב את כל הציוד ללהקה, אבל היה שם אירוע צהריים שהפריע לו להתארגן. כל הדברים האלו חייבים להיסגר מראש. הדבר השלישי, האולם. האם לאולם יש עוד אירוע באותו יום? באיזה שעה האולם ערוך ומוכן? מתי מדליקים את האור והמיזוג? הנושא הרביעי זה הצלם. לסגור מראש עם הצלם את כל הפרטים בחוזה בכתב, לא בעל פה. האם יש צילומי שולחנות בזמן האוכל? כמה שעות הוא מצלם? וממתי זה נחשב שעות נוספות? בזמן חדר איחוד, האם יש צילומי חתן קלה? האם זה עם ההורים? כמה צלמים יש באירוע? האם יש צלמת לנשים? האם יש צלם סטילס, וידאו? הדבר החמישי זה התזמורת. באיזה שעה התזמורת מגיעה? ממתי זה נחשב שעות נוספות? האם מנגנים בקבלת פנים או יש פלייבק? כמה נגנים סגרתם? איזה נגנים? סקסופון, קלרינט, גיטרה? האם זה כולל סאונד בחופה? כמה נגנים מנגנים בזמן החופה? איזה שירים עושים בדרך לחופה? בזמן הסיבובים? בזמן החופה עצמה? רשימת שירים לסביבי הרקדה? האם יש שירים שאינכם רוצים שישמיעו באירוע? האם סגרתם איתם שהם נותנים מיקרופון בשבע ברכות האחרון? הנושא השישי זה המעצבת. מה סגרתם עם המעצבת? צבע מפות, מפיות, עיצוב פרחים על השולחנות, עיצוב החופה, זר קלה, איזה פרחים סגרתם ואיזה כלים הפרחים צריכים להיות? הדבר השביעי זה האיש סאונד. אם יש לכם קליפ, סרט או כל דבר אחר, חייבים לדאוג לגיבוי. תמיד בזמן אמת ישנם תקלות. הדבר השמיני זה הרב. לוודא שהרב יודע מתי החופה. כדאי להגיד לרב להגיע חצי שעה קודם, כי תמיד הרב מאחר. העניין התשיעי זה העדים. לבדוק שאכן העדים יודעים את תפקידם ולוודא שאכן הם נמצאים בזמן. והדבר העשירי, חברים שמלווים את החתן והכלה. לדאוג שיגיעו רעננים ליום הזה, לתכנן מראש את היום כך שישאר גם זמן למנוחה לחתן ולכלה. לא לנהוג בפראות ובהתלהבות לאולם, לדעת מראש את מיקום האולם ואיכן הם נמצאים בתוך האולם עד לצילומים והחופה. נבו, איתך באירוע שלך, אירוע מושלם בראש הקט.